בו בבשרה קט"ז אנחנו מתחילים בפסוק מספר שופטים. אבל יאמרו ירושת פליטה לבנימין ולא ימחה שבט מישראל. הפסוק הזה נאמר שם בסוף פרשת פילגש בגבעה, אחר שישראל נלחמו עם שבט בנימין ונהרגו כולם, כל הנשים והטף, ונשארו רק 600 זכרים. אז נתנו להם שם 400, נתנו להם 400 נשים מבנות יבש גילה, ועוד 200 שהם חטפו מבנות שילה. ואז התחילו לבסס את השבט מ-600 איש. אז אמר רבי יצחק דבר רבמי מלמד שיתנו על שבט בנימין שלא תירש בת הבן עם האחים. יש לנו כלל, אם אדם מת והיו לו 5 בנים, ובן אחד כבר נפטר בחייו, אל הבן הזה יש בת, היא לוקחת ביחד עם אחי אביה במקום אביה. כאן, אם זה יקרה בשבט בנימין, הבת הזאת לא תיקח. וזה הפירוש. ויאמרו ירושת, היינו, לתת את הירושה הזאת למי? לפליטת בנימין. לשאר האחים, כאילו זאת אומרת לאחי האב, שהם קרואים על שם שבט בנימין, ועל ידי זה ולא עם אחרי שבט מישראל. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, כל שאינו מניח בן ליורשו, הקדוש ברוך הוא מלא עליו עברה. רשב"א מביא בפירוש רבינו חננאל, כלומר שונא אותו. כתיב הכה והעברתם את נחלתו, וכתיב אתם יום עברה היום ההוא. פסוק בתהילים כתוב, אשר אין חליפות למו ולא יראו אלוהים. אתה יודע למה אין להם חליפות? כי הם לא היינו תחליף, כי הם לא יראי אלוקים. רבי יוחנן ורבי שוע בן לוי, אחד אמר כל שאינו מניח בן, ואחד אמר כל שאינו מניח תלמיד. תסתיים, בוא נוכיח, דרבי יוחנן הוא דאמר תלמיד. דאמר רבי יוחנן דן גרמי דאסירו אביר. רבי יוחנן היו לו 10 בנים, שכולם מתו בחייו. הוא היה לוקח את השן של הבן העשירי שלו, שהשבב אומר ששן לא מטמא, מטומאת מת, והיה הולך ומנחם עם זה אבלים, ואומר להם, תראו, נפטרו לי 10 בנים. אז אם אתה אומר שרבי יוחנן סובר, שמי שנפטר בלי בן, סימן שהקדוש ברוך הוא כועס עליו, לא היה ראוי לו להתגאות בדבר כזה, כאילו לנחם בצורה כזאת. כי אדם לא צריך לפרסם את החטאים שלו. אז ומי דרבי יוחנן אמר תלמיד, חייב להיות שרבי שמעון בן לוי שחלק עליו אמר בן. והרבי יהושע בן לוי לא אזיל לבית תמיה, הוא לא היה הולך לבית האבל, אלא לבימן דשחי ולא בני, רק לביתו של זה שנפטר ולא ילדים. דכתיב בחור בחול ההולך, ואמר רבי יהודה אמר רב להולך ולא בן זכר. אז ודאי אלא רבי יהושע בן לוי הוא דאמר תלמיד, כיוון שמי שמת בלא בן, הוא היה הולך לנחם אותו, את משפחתו. זאת אומרת שהוא לא נחשב. לא ירא אלוקים. אז רבי שוע בן לוי סובר תלמיד. אומר לי רבי שוע בן לוי, הוא דאמר תלמיד, רבי יוחנן אמר בן. קשה לרבי יוחנן, רבי יוחנן, איך היה הולך לנחם על ידי זה שהוא היה אומר שהבנים שלו מתו. לא קשה, הוד ידי הוד הרבי. הוא עצמו סבר כמו רבי שוע בן לוי, שהכוונה לתלמיד. ולכן מי שאין לו בן, הוא לא נחשב לא ירא אלוקים. אז הוא היה הולך לנחם. מה שהוא ציטט למעלה, שהכוונה בן זה בשם רבו. אבל הוא לא סבר את זה. סימן, הדד עני וחכם. דרש רבי פנחס בר חמה. מה היא דכתיב? בספר מלכים, והדד שמע במצרים כי שכב דוד עם אבותיו, וכי מת יואב שר הצבא. הוא שם שהפסוק מתאר אותו כקוץ לשלמה. מפני מה בדוד נאמרה בו שכיבה, וביואב נאמרה בו מיתה. דוד שהניח בן נאמרה בו שכיבה. יואב שלא הניח בן נאמרה בו מיתה. ויואב לא הניח בן והכתיב. כשמייחסים את היהודים שעלו, אז כתוב שם בספר עזרא מבני יואב, עובדיה בן יחיאל. אלא דוד שהניח בן כמותו נאמרה בו שכיבה. יואב שלא הניח בן כמותו נאמרה בו מיתה. דרש רבי פנחס בר חמה. קשה עניות בתוך ביתו של אדם יותר מ-50 מכות, שנאמר בספר איוב, חנוני חנוני אתם רעי, כי יד אלוהה נגעה בי. מה זה יד?
במצרים אמרנו שזה אצבע אלוקית. כאן זה יד, זאת אומרת, פי חמש ממצרים, 50 מכות. וכאמר לי חברי, ישמר, אל תפן אל אבן, כי על זה בחרת בעוני. עדיין כל זה יותר טוב לך, כמה שבסופו של דבר נשאר לך רכוש וכסף, ואתה לא עני. יותר גרוע מכל זה להיות עני. דרש רב פנחס בר חמא, כל שיש לו חולה בתוך ביתו ילך אצל חכם ויבקש עליו רחמים, שנאמר, חמת מלך מלאכי מוות, ואיש חכם יכפרנה. אומרת הגמרא, קראנו במשנה זה הכלל הכל הקודם בנחלה יוצאי ירחו קודמין, והאב קודם לכל יוצאי ירחו. בואי רום בחום, הוא הסתפק שאלה. אבי האב, הסבא שלה נפטר, ואחי האב, הדוד, כגון, אברהם וישמעאל בנכסי עשיו. עשיו הוא הנכד, אברהם הוא הסבא, וישמעאל הוא הדוד. איזה מהם קודם? אמר רובם, מה פירוש? מפורש כתוב, תושמע, האב קודם לכל יוצא רחו, אז אברהם קודם וישמעאל. ורומם ברחום, איך הוא הסתפק בכלל בשאלה הזאת? אגב חורפי לא עיין בה. זאת אומרת, בגלל החריפות שהוא היה תרות בשאלה הבאה שנראה כבר, הוא לא עיין בדיון הראשון שהוא פשוט. בואי רום ברחום, זאת הייתה עיקר הקושייה שלו. אבי האב ואחיו. כגון אברהם ויעקב ונכסי עשיו. עשיו מת. מי יורש אותו? אם יצחק כבר נפטר. אברהם הסבא, אם הוא בחיים, או יעקב שהוא אח שלו נפטר. איזה מהם קודם? אמר רובד תושמע, האב קודם לכל יוצאי ירחו. מבין רובד תמיד, שאם יש פה סבא בתמונה, הוא קודם לכל שאר הצאצאים. אז אברהם קודם ליעקב. ורומי בר חומה, הוא לא מבין ככה, אלא הוא למד יוצאי ירחו שלו, ולא יוצאי ירחו של בנו. והגמרא מביאה סברה, אוכנה ממסתברא. דקטני, זה הכלל, כל הקודם בנחלה יוצאי ירחו קודמין. ואילו איסר ליצחק, אם יצחק היה חי, יצחק קודם לאברהם. אז אם כן, אז גם יוצאי ירחו, אשתנה מדלייסי יצחק, יעקב קודם, לפני אברהם. שמע מינו, וכך אנחנו פוסקים להלכה. הרשב"ם רק מדגיש, שתמיד כאן בדוגמאות אנחנו מדגישים, שעשיו הרשע הוא זה שמת. עד כאן דף קוף תזיין.